היי, ברוכה הבאה לאימון בטן באתגר. אנחנו לא צריכות אביזרים היום בכלל, ואני רוצה רגע להסביר על המבנה שלנו היום באימון. יהיו לנו סך הכל 4 סטים, כשבכל סט 7 מקטעים. כל מקטע ייקח 30 שניות זריזות של עבודה, ויהיה לנו משהו כמו 5 שניות לעבור בין מקטע למקטע. זה לא באמת זמן לנוח, זה יותר כזה להבין מה המקטע הבא שאנחנו עושות, והייתי רוצה שננסה כמה שאפשר בתוך הסט לעבוד ברצף. זאת אומרת, את ה5 שניות אני ממש נשארת במנח הקודם ועוברת רצוף למנח הבא. מבחינת העבודה שלנו, הסט הראשון הולך להיות סט עם 7 תרגילי חימום, אז זה ירגיש כזה יחסית קליל מבחינת התרגילים עצמם. ישר לאחר מכן יהיו לנו 3 סטים של עבודה שיעבדו יחד על כל קבוצת שרירי הבטן, כשכל סט יתמקד במנח, בקבוצה אחרת של מנחים. בין סט לסט יהיה לנו 10 שניות מעבר ככה שנוכל להתמקם מחדש, וזהו, זה מה שצריך לדעת. הרבה דברים, אנחנו נתחיל מלשכב על אנחנו נתחיל מעמידת 6, אז אני מתמקמת לי עם כפות ידיים מתחת לכתפיים, עם ברכיים מתחת לעצמות הגן, וסט החימום שלנו יתחיל בכמה סבבים נעימים של קאט קאו. אז אני רוצה לקחת אוויר, לקער את הגב, להשוויץ את הישבן אחורה, את המבט והלב קדימה, ולהוציא אוויר, לקמר את הגב. עצם זנב פנימה וסנטר פנימה אל הגרון, הידיים דוחפות את המזרן. אני ממש מדרבנת אותך פה לעבוד לאט ולהספיק כמה שפחות סבבים ב-30 שניות שיש לנו, כדי ממש למלא פה את הטווח ולסנכרן טוב את התנועה עם הנשימה. אז אני לוקחת אוויר כשמקערת את הגב, ומוציאה אוויר כשמקמרת את הגב. בדיוק. אני יוצרת באמצע בגב הניטרלי, ואז מעריכה את רגל ימין ארוכה ומתוחה אחורה, ואת יד שמאל ארוכה ומתוחה לפנים, ובסך הכל מחפשת להישאר פה עם הקו הארוך הזה שמחבר בין כף יד שמאל לכף רגל ימין, ועובר דרך הבטן, החזה והעורף. אז הכל סופר ארוך. בינתיים אני לא קורסת לתוך המזרן, אז אני באופן אקטיבי דוחפת את המזרן עם כף יד ימין, כדי להרים את החזה גבוה למעלה. המבט הוא אל נקודה רחוקה אל הרצפה, ככה שהעורף שלי ממש ארוך, יש רווח יפה בין הסנטר והגרון. אני רוצה שהיד תהיה ממש בקו של האוזן. ולאט אני מחזירה חזרה יד ורגל כדי לקחת את זה לצדדים ההפוכים, אז רגל שמאל ויד ימין ישלפו אל הקצוות הנגדיים. היד קדימה, הרגל לאחור. אני רוצה לוודא שלא קרסתי פה אל הגב התחתון, אז הבטן ממש נדבקת פה פנימה, ואני עושה ההפך, מנסה כאילו לעשות ההפך מקערה בגב התחתון, וממש למלא שם את הדבר הזה. מתוך הדבר הזה, מתוך ההתארכות של היד קדימה והרגל אחורה, אני רוצה להרגיש איך המתח עובר לי גם בבטן, בצד של הבטן. להתארכות הזאת אני רוצה לחשוב עליה כעל אופוזישן, זה אחד המושגים בפילאטיס, של שני קצוות רחוקים שמתארכים. אני חוזרת חזרה עם יד ורגל אל המזרן, ולוקחת את זה שוב אל הצדדים הראשונים. רגל ימין ויד שמאל התקלפו באוויר. אני מוציאה אוויר, מעגלת את הגב ומנסה להפגיש את המרפק השמאלי עם הברך הימנית, ולוקחת אוויר, מוצאת שוב אורך. אז להוציא אוויר, לעגל את הגב, להפגיש את המרפק השמאלי עם הברך הימנית, ולקחת אוויר אופוזישן. המרחק בין היד לרגל מתרחק מאוד, ואני ממש מנסה לחשוב על זה כעל מתיחה. ובזכות המתיחה הזאת, בזכות ההתרחקות של קצה אחד מקצה שני, האמצע מדקק, קצת כמו שמושכות שתי קצוות שונים של בצק. אל הצד השני, רגל שמאל באוויר, יד ימין ארוכה לפנים, בואי נוציא אוויר, נעגל את הגב. וכשניקח אוויר נחשוב על המרחק שעובר בין כף יד ימין לכף רגל שמאל, ואיך זה גורם לאמצע להפוך להיות דק יותר. אז הפופיק ממש נשאב פנימה בוואקום לכיוון הגב התחתון. יופי, להוציא אוויר, להפגיש את המרפק הימני עם הברך עם הוצאת אוויר, ולקחת אוויר, למצוא אורך בחזרה. להוציא אוויר אל הגב העגול, ולקחת אוויר, למצוא אורך. בואי נחזיר חזרה את היד והרגל אל המזרן, ננעץ בעונות, ננתק ברכיים, נשלח את האגן גבוה למעלה אל הפירמידה, מבט אחורה אל הבעונות, נוציא אוויר, נוריד את האגן חזרה לגובה של הכתפיים לפלנק גבוה. אז אני לוקחת אוויר, האגן עולה, המבט אחורה אל הבעונות, מוציאה אוויר, מורידה את האגן חזרה אל הגובה של הכתפיים, המבט מעבר לכפות הידיים. מבט אחורה כשהאגן עולה מעלה, עקבים רוצים להתרכך למטה אל המזרן, ולהוציא אוויר, להחזיר חזרה את האגן למנח אקטיבי יותר אל הפלנק הגבוה. להמשיך עם הסינכרון בין התנועה לבין הנשימה, ואנחנו נפגשות כאן בתוך הפלנק הגבוה.
אני אביא את ברך ימין פנימה לכיוון החזה באוויר, כף הרגל לא נוגעת במזרן, ובחזרה לאחור, ואז שמאל, נוציא אוויר, נביא את הברך כמה שאפשר קרוב אל החזה, הירך אל הבטן, ובחזרה לאחור. לאט, לא מנסה להספיק מיליון חזרות, מנסה לעבוד לאט כדי גם לייצר טווח תנועה ממש משמעותי פה עם הברך שבאה פנימה, וגם לשים לב שהישבן נשמר בגובה של הכתפיים, ולא מתפתה לעלות גבוה יותר למעלה. המבט בינתיים מעבר לכפות הידיים אל נקודה רחוקה לרצפה, והנה אני משחררת את זה רגע. מהמם, אנחנו יוצאות אל הסט הבא שלנו, שיקרה גם הוא על הזרועות, על כפות הידיים. אני מתחילה אותו מפירמידה. רגל ימין עולה מעלה לכיוון התקרה, ועם הוצאת אוויר אני מורידה את האגן אל הגובה של הכתפיים ומביאה את ברך ימין פנימה לכיוון החזה. רק ימין. האגן עולה, רגל ימין מתארכת מעלה וגבוה. האגן יורד, הברך באה פנימה לכיוון החזה. מהמם, נמשיך עם המעבר הזה מפירמידה לפלנק, הרגל בועטת ונוגעת בתקרה, ואז באה פנימה קרוב אל החזה. מהמם, נמשיך עם התנועה הזאת יחד עם הנשימה, לקחת אוויר אורך, להוציא אוויר אל הפלנק עם הברך פנימה. מעולה. בואי נשאר עם ברך ימין פנימה לכיוון החזה, נחזיק איתה פה כפופה וקרובה אלינו, וניקח פה ניעות פולסים של ברך ימין אל האף. אני שומרת את הישבן והכתפיים באותו הגובה, כפות הידיים חזקות, לוחצות את המזרן כלפי מטה כדי להרים לי את החזה כלפי מעלה, הישבן והכתפיים באותו האורך, ברך ימין בתנועות קטנות ונחושות לכיוון האף. מעולה, הירך הימנית קרובה אל הבטן, אז אני רוצה להרחיק כמה שאפשר את רגל ימין מהמזרן, בלי לגרום לאגן לעלות למעלה. מעולה. לאט משחררות את זה, מניחות את המרפקים במקום את כפות הידיים, מיישרות את שתי הרגליים אחורה ומוצאות את עצמנו בפלנק על האמות. את המנח הזה אנחנו הולכות למשוך עכשיו סטטי למשך 3 מקטעים רצוף, זה אומר קצת יותר מדקה וחצי כולל המנוחה בין לבין, אז חשוב לי שנתמקם פה כמו שצריך. אני אוספת את הפופיק חזק פנימה ורחוק מהטייץ, מוודא שהישבן והכתפיים שלי מצויים באותו הגובה, מרחיקה את הכתפיים מהאוזניים וחושבת על אפילו קצת לקבץ את הישבן כדי לבטל את הקשת בגב התחתון. אנחנו נשארות במנח הזה עוד טיפה, נושמות, עוד מבקשות מהכתפיים להתרחק מהאוזניים, עוד חושבות על לשלוח את קודקוד הראש רחוק קדימה ואת העקבים רחוק לאחור, קצת כמו בתרגילים הראשונים שהיו לנו בחימום עם התחושה הזאת של האופוזישן. אז הראש רוצה קדימה, העקבים רוצים אחורה, ובאמצע הגוף שלי נמתח ומדקק. ואני ממשיכה לדחוף את המזרן כלפי מטה עם המרפקים, כדי להרחיק ממנו את החזה כלפי מעלה. אלופה, כל הכבוד להחזיק פה מעמד עוד טיפה, עוד לשמור את הפופיק אסוף פנימה, ואת הגב התחתון, לוודא שלא נכנסנו פה לקערה חמורה מדי. אנחנו ממש ל30 שניות אחרונות פה במנח, נושמות, מתרכזות במרחק המשמעותי בין הגוף שלנו לבין כוח המשיכה, חושבות על דברים טובים, כל הכבוד, לשמור את העורף ארוך, עוד לשכנע את הכתפיים להתרחק מהאוזניים, עוד לאסוף את הפופיק פנימה כמה שאפשר רחוק מהטייץ, לראות שלא קרסנו אל הגב התחתון, אז לבטל שם את הקערה, מהמם. לנשום פה עוד טיפה, בעוד כמה שניות אנחנו עוברות חזרה אל הצד השני. אז הנה אני מניחה את הברכיים, כל הכבוד, מרימה את האגן גבוה למעלה, רגל שמאל עולה מעלה לכיוון התקרה, ואני אוציא אוויר, הברך השמאלית באה פנימה לכיוון החזה, האגן יורד אל הגובה של הכתפיים. ניקח אוויר, האגן והרגל עולים מעלה, נוציא אוויר, האגן והרגל יבואו חזרה אל הפלנק. מהמם. נמשיך עם התנועה בסינכרון עם הנשימה. יש פה הזדמנות גם רגע להימתח ולשחרר. לקחת אוויר, להתארך. להוציא אוויר, לגייס. איזה יופי. עוד טיפה. נפגשות עם הברך פנימה לכיוון החזה, לאינטרוול אחרון ברצף הזה, ואז שוכבות על הגב, אז פולסים של ברך שמאל פנימה לכיוון האף, כפות ידיים, עוד קצת לבקש מהם, לדחוף את המזרן, ולהמשיך בנחישות. 30 שניות, זה ממש קצר, זה עובר מהר, להחזיק מעמד, להוציא אוויר עם הפולסים האלה של הברך פנימה, לשאוב את הפופיק חזק פנימה לכיוון הגב התחתון, ולהאריך עוד קצת את העורף, הכתפיים עוד מתרחקות מהאוזניים. עוד טיפה. יש. מהמם. נשחרר את זה ונבוא ישר לשכב על הגב, כפות רגליים דורכות, ברכיים כפופות וידיים משולבות מאחורי העורף. אנחנו עולות לכפיפות בטן רגילות, אז אני רק מקלפת ראש, כתפיים ושכמות באוויר, ולוקחת אוויר חוזרת חזרה למטה. בדיוק להוציא אוויר לעלות,
לא לפמפם, לא למהר, לקחת אוויר ולחזור חזרה. הייתי רוצה דווקא לחפש את השהייה למעלה ולחזור חזרה לאט ולהיות כמה שפחות זמן עם הראש על המזרן. אז אני עולה למעלה בלי תנופה, עולה רגוע, מחזיקה פה איזה רגע ולאט חוזרת חזרה. בואי נשאר עם השכמות גבוהות למעלה, ננתק את הרגליים ל-90-90, אז הברכיים בדיוק מעל האגן וכפות הרגליים בדיוק בגובה של הברכיים. ניקח אוויר, נעריך רגל ימין ארוכה ומתוחה קדימה. נוציא אוויר והיא חוזרת חזרה ל-90-90. רגל שמאל מתארכת ארוכה לפנים, מנסה לגעת בקיר שמולנו וחוזרת חזרה. בינתיים השכמות שלי ממש גבוהות, הידיים ממש משולבות כמו שצריך מאחורי העורף, אז הראש שלי ממש יכול להתמסר לתוך השילוב הזה של כפות הידיים. אני לוקחת אוויר כדי להעריך רגל אחת קדימה. מוציאה אוויר כדי להחזיר אותה חזרה ל-90-90, ובפעם הבאה אני נשארת עם רגל אחת כפופה ורגל שנייה ישרה. מחבקת אליי את הברך הכפופה, תופסת מלמעלה, ומחליפה פה בין הרגליים, אז פעם שמאל אליי ופעם ימין אליי. אני משתמשת ברגל כמו מתלה עבור השכמות, אז אני לא מנסה להביא את הרגל אליי, כמו שאני מנסה להתנגד עם הרגל קדימה, וממש לאפשר פה לשכמות עוד להתרחק מהמזרן. אני מוציאה אוויר עם כל משיכה של ברך, ומחליפה בין הרגליים דרך קו האמצע. יופי, רגל ישרה קדימה ורגל כפופה אליי, כתפיים רחוקות מאוזניים ומרפקים פתוחים אל הצדדים. אני נשארת עם רגל אחת כפופה אליי, שומרת את הגובה בשכמות ומשלבת את כפות הידיים מאחורי העורף, מפנה את הבית צ'כי הנגדי לכיוון הברך הכפופה לתוך פיתול, ואז מחליפה פיתול ומחליפה בין הרגליים לקריס קרוס, בטן אופניים, ואני רוצה לשמור פה את שתי השכמות סופר גבוהות ורחוקות מהקרקע, בזמן שהרגליים עושות את אותה תנועה כמו קודם, מחליפות ביניהם, כשאחת מתכופפת שנייה מתיישרת, הן מחליפות בו זמנית, השכמות שלי כל הזמן גבוהות, ואני מנסה לפנות הכי קרוב שאפשר עם הבית צ'כי לכיוון הברך הכפופה הנגדית. יפה מאוד להמשיך לייצר את התנועה המלאה עם הרגליים עד הסוף, ואז להביא את שתי הברכיים פנימה אלינו לכיוון החזה. לתפוס את הקרסוליים, השכמות עוד גבוהות למעלה, אני כדור הכי קטן וקומפקטי שאפשר. בואי ניקח אוויר, נעריך את הזרועות אחורה לצידי האוזניים, את הרגליים ארוכות ומתוחות לפנים אל הדאבל לג סטרץ', ונוציא אוויר, נאסף בחזרה פנימה אל הכדור הקטן והקומפקטי. בואי ניקח אוויר, רגליים קדימה, זרועות לאחור, מבט לכיוון כפות הרגליים. להוציא אוויר, לאסף בחזרה, לרענן את הגובה הגבוה של השכמות. לאט ומדויק, לשמור את הגב התחתון מוצמד אל הקרקע, לקחת אוויר, זרועות אחורה, רגליים קדימה. להוציא אוויר, להישאר כדור קטן וקומפקטי, ואז ליישר את רגל ימין ישרה למעלה אל התקרה. רגל שמאל ארוכה קדימה, אני מושכת אליי את הרגל הימנית ונמשכת בעצמי על הרגל, ואז מחליפה בין הרגליים בלי לאבד גובה בשכמות. וממשיכה עם ההחלפות האלה בין הרגליים הישרות. גם כאן בסיזרס אני רוצה ממש להשתמש ברגליים כמתלים עבור פלג הגוף העליון ולהתעלות כדי להרים את השכמות ממש גבוה למעלה. הפופיק שלי נאסף פנימה הכי רחוק מהטייץ שאפשר, והרגליים ממשיכות לחתוך את האוויר ביניהם. נשלב את הידיים מאחורי העורף, זה התרגיל האחרון שלנו כאן, הרגליים שתיהן ישרות מעלה לכיוון התקרה. אני מורידה אותן מטה כשכפות הרגליים מתוחות בפלקס, ומרימה אותה מעלה כשהן נמתחות בפוינט. זה תרגיל שאני מרגישה שהרבה פעמים אנחנו מתייאשות בדיוק בשלב הזה, אז במקום להתייאש אפשר להקטין את טווח התנועה ולא לעשות תנועה גדולה מאוד עם הרגליים. השכמות שלי גבוהות, הידיים משולבות, הראש מתמסר לתוך השילוב, לקחת אוויר, הרגליים יורדות ישרות ובפלקס, להוציא אוויר, הן עולות ישרות ובפוינט, הפופיק עוד נאסף פנימה לכיוון הגב, זה אינטרוול אחרון ברצף להחזיק מעמד ולאט לשחרר את זה. אנחנו נשכבות לנו על צד שמאל, ואנחנו בסט האחרון שלנו להיום. אני מרימה את עצמי על מרפק שמאל לסייד פלנק על המס שמאל. כפות הרגליים שלי מונחות זו לפני זו כרגע, אפשר גם להניח אותן ממש אחת מעל השנייה. החזה שלי מסתכל קדימה, האגן שלי מסתכל קדימה, מרפק שמאל נמצא בדיוק מתחת לכתף שמאל, ויש לי רווח יפה בין הסנטר והגרון, ככה שגם העורף ארוך. אני מחזיקה פה לעוד כמה רגעים, עוד אוספת את הפופיק פנימה לכיוון הגב, הכי רחוק שאפשר מהטייץ. תכף נחליף אל הצד השני ונעשה את זה דרך האוויר, אז אני לא רוצה להניח את האגן, אני משחילה את המה ימין ומוצאת את עצמי על מרפק ימין בסייד פלנק על המה ימין. יד שמאל יכולה להיות פה מאחורי העורף, על המותן או למעלה לכיוון התקרה,
זה לא משנה. אם אנחנו צריכות, אפשר גם להניח את כף יד שמאל על המזרן. זה קצת יכול לעזור לי עוד לדחוף את הצד הימני רחוק מהקרקע. אם אפשר בלעדיה, כמובן שעדיף. עוד לרווח בין הסנטר והגרון ולהסתכל בדיוק בקו אחד מולנו, ככה שהעורף ארוך. רק לנשום פה ולהחזיק מעמד עם צד ימין סופר רחוק וגבוה מהמזרן. שוב, דרך האוויר אני עוברת לאמה שמאל. מוצאת את עצמי בחזרה בסייד פלנק על אמה שמאל. הפעם אנחנו טיפה משדרגות. אני הולכת לטבול את האגן מטה לכיוון המזרן, בלי לגעת במזרן, ולהוציא אוויר לדחוף את האגן גבוה למעלה. אז האגן שוקע, מתגרה בכוח המשיכה, ועולה בחזרה למעלה. בינתיים אני רוצה לשמור גם את האגן וגם את החזה, והכתפיים פונים קדימה, אז אני לא מפנה אותם למטה, וגם המבט שלי הוא קדימה, אז כל הגוף שלי כאילו תחום בין שני קירות דמיוניים שנמצאים אחד לפניי ואחד מאחוריי, דרך האוויר, אמה ימין מושכלת, אמה שמאל מתנתקת, באותו אופן אני שוקעת עם האגן מטה, מתגרה במזרן אבל לא נוגעת בו, ומרימה בחזרה הכי גבוה שאפשר למעלה. את התנועה אני בעצם יוצרת מתוך מפרק כתף ימין, האגן שלי שוקע, ועולה למעלה. לגיטימי להרגיש פה גם את אזור הכתף והשכמה, הם לחלוטין עובדים. אני עוד מהדקת את הפופיק פנימה אל הגב, כדי להשתמש פה כמה שאפשר בשרירי הבטן. מעולה. אני לא נותנת לאגן לפגוש את הקרקע, הוא כמעט נוגע, ועולה למעלה דרך האוויר, חוזרת חזרה, מרפק שמאל דאון, מרפק ימין אפ. הפעם אני משחילה את יד ימין וגורמת לחזה להסתכל על המזרן, ואז שולפת את יד ימין למעלה, גורמת לחזה להסתכל קדימה. אז כשהיד מושחלת זה גורם לחזה לפנות אל המזרן, וכשהיד נשלפת החזה מביט קדימה. כל הכבוד. להמשיך עם ההשחלות האלה, לנסות לגרום לחזה ממש לפנות פעם אל המזרן, ופעם קדימה, לשמור את האגן רחוק מאוד מהמזרן. איזה יופי. ולעבור אל הצד השני, זה סייד פלנק אחרון להיום. אז אני על אמה ימין, משחילה את יד שמאל, גורמת לחזה להסתכל על המזרן, ושולפת, גורמת לחזה להביט חזרה קדימה. יופי, שומרת את הצד הימני, את הצד שקרוב אל המזרן, רחוק מהמזרן כמה שאפשר, על ידי הלחיצה של מרפק ימין כלפי מטה. זה בסדר שכואב פה ומורגש גם בכתפיים, לא לדאוג, גם הבטן עובדת המון. אני ממשיכה עם ההפניות של החזה. מטה וקדימה לסירוגין, ממש עוד טיפה. איזה יופי. ומניחה לתרגיל סיום את שני המרפקים בדיוק מתחת לכתפיים, ישבן באותו גובה כמו הכתפיים, אני רק תובלת את האגן הימני מטה ימינה לכיוון המזרן, ואז הפוך. אני מאפשרת לכפות הרגליים שלי פה ממש לשנות את המנח שלהם על המזרן, כדי לטבול את האגן הימני בצד אחד, ודרך האמצע אל הצד השני. אז אני ממש מדמיינת איזשהו אובייקט שנמצא מתחת לאגן על המזרן, ואני פוסחת עליו מצד אחד אל הצד השני, תוך ניסיון לשמור את העורף ארוך, ואת המשקל בין המרפקים שווה. יש. וזהו, כל הכבוד. מלא תרגילים, הפעלנו את הבטן ממש טוב. אני גאה בך שנשארת עד הסוף, אנחנו נתראה כאן בקרוב, אני מקווה. אם בא לך עוד אימונים איתי, לשלב קצת אביזרים, להרגיש איך את מתקדמת משבוע לשבוע, את ממש מוזמנת לקרוא קצת על תוכנית האימונים הביתית המלאה שלי, בקישור שמצורף כאן למטה. נשיקות. ביי בינתיים.